אתם בטח טועים למה זימנתי את הישיבה הזו. על הפרק, שנה חדשה ומשבר ישן, אנשים לא מקליקים על באנרים. אני רוצה שתגרמו לאנשים להקליק על הבאנרים לא עם העכבר, אלא עם הנשמה. ואתם יודעים בוודאי ילדים, כי בראש השנה תוקעים בשופר. תראו מה קיבלנו. מרפסת ונזכור ציפורים נודדות, ילדים לחופשה ישחקו תופסת בין הבית לבין השדות. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה.